תראו איך שזה אינסטינקטיבי, תינוקת בת יום כבר מתעטשת ומפהקת. מכניסה את היד לו. יש לו ריח. איזה ריח? ריח של תות כזה, לא יודע. של תות? ריח טוב? וואו, כמה שאת יפת, מיום ליום. נכון? נכון, אתה מרגיש שהיום היא יותר יפה מאתמול? אתמול היא רק נולדה והיא בכתה. הוא הביא לי גדול והוא הביא לי גדול. אבל לא כזה גדולה. חודש שלישי. לילה, יש כבר שם לתינוקת? מיכל. לתינוקת אין שם, אבל היא מתוקה ומתחמדת. אנחנו... עוד יותר מתוקה ממה שהייתה אתמול. רוצים מיכל? מיכל זה שם. אולי היא היום נקרא... בת 26 שעות. ואנחנו כבר המון שנים לא ראינו תינוקת כל כך קטנה וכל כך חמודה. ברור. ועכשיו היא כל כך שקטה, כי נתנו לה מוצץ. היא כבר יודעת לתפוס, היא יודעת לתפוס. היא לא מדבר איתכם, היא יודעת לתפוס. בוא תצלם גם את לנה. לנה. שאני סתם קומצנית. תכף תתן לי. לא. שאני שפתיפי תגידי לנו. אני מצטעפת להחזיק. כך. כזאת? זה משרד הפנים, יכול להיות שישלחו לנו בדואר את הספר הזה. ואם לא, שישלחו את זה משרד הפנים בספר. עכשיו... תראו איך שזה אינסטינקטיבי, תינוקת בת יום כבר מתעטשת ומפהקת. מכניסה את היד לו.